אחד, נגיד שהם גרים באלעד, קיבל מאיזה קרוב משפחה כסף, הולך בין 28 בערך. הם יצאו לדרך חופש טוב, קיבלו חופש, מחוץ לעיר, כמה מקומות, הרבה חזו בלצ'ו, הם היו בלצ'ו, 4 ילדים. מאז שהם התחתנו, לא עלה מיום אחד חודש. אני בכוונה אומר שהוא בלצ'ו, בגלל שהם משפטי תשובה, אז אין להם הרבה משפחה. אז לא מי שיקח 4 ילדים הביתה ולטפל בהם. ונוכל לשחרר אותם שיסו. וזה כמה ימים. אז עזבו את הדברים שלנו מזוודה. ויצאו לכביש, עובדים ביציאה בעירה, כולם מכירים את הרב, פחות או יותר. יש תחנה בתוך אלעד, ויש גם התחנה מהצד של הכביש. והם מתכוננים לפגישה הזאת, לחופשה הזאת, אחרי כמה שנים, מה זה כמה שנים? אולי מאז שהתחתנו, לא היה להם חופש אפילו פעם אחת לצאת. כל הזמן עם ילדים, בשלמות, מיד שלמות הבית שלהם. אבל לא מסתפקים בשלום בית, שלמות הבית. והם צריכים להגיע חופש. הם יוצאים מעבר לכביש, עומדים בתחנה. הוא היה צריך לצרפה אולי לרדת מהכביש. הוא עומד שם מהכביש, יש שם איזה מין כמו תעלה כאן, אשתו עומדת. מיד. והם מסתכלים אחד לשני באושר. רגע המאושר של החיים. אנשים צעירים, יפים, מלובבים, מלאי אהבה חדשה. ילדים בבית מסודרים. יש לו כולל. הכל מסודר, הכל יפה. יש להם דירה. והם עומדים שם. פתאום עובר איזשהו רכב. וסיפור אמיתי. והרכב הוא לא נמצא שם, היא עומדת למעלה ליד התחנה, והרכב פוגע בה. ומטיס אותה כמו שבועטים בכדור. פאק! היא עפה. הוא שומע איזה קול של פיצוץ כזה, פץ כזה חזק, והוא מסתובב, הוא רואה את אשתו, עפה באוויר, כמה עשרות מטר, והיא נוחתת בתוך התעלה. ההמשך כבר לא כך מעניין, תפסו את הנהג שיכור הערבי. הערבי שיכור זה יותר גרוע מהערבי לא שיכור. והמוח עליו עליו. הוא אומר אז, כמו שהוא היה, כמו שהוא בנה. הוא לא חושב עכשיו מה יהיה, איך אני אחזור הביתה, איך אני אלך לכולל מחר. ומה יהיה עם החבוסה שלי? זה לא הדבר הראשון. הוא מבין שבאותו רק חשך עליו עולם. מה יעשה? אז טוב, יש אנשים טובים בדרך, יש מישהו מביא אותו, לוקח אותו, הולכים לבית חולים, שם גם אנשים מתה, נשפחה לה משהו, אני יודע, בצבא, נפרקת בצבא. היא מתה. וזה לפנות ערב, מחרת, יש הלוויה. זה בדיוק, יוצא ראש חודש. אין הספדים. אישה צדיקה. אין הספדים. קם עם היד שלך. ואז נמשיך הלוויה.
30 לילה. אין זמן. כמה זמן יצבל אדם כזה? כל החיים. התורה לא מצווה אותנו לזה. התורה מצווה אותנו 7 ימים לדרך. 3 ימים לדרך. 7 עליו. 30 ימים מסבל. שלום. תגיד קדיש, הוא לא יודע, יש לך רואים מצווה לגשמות. הילדים יגידו, הילדים האלה של 6 ימים קדיש, ראינו דברים כאלה. בעונותינו. הלב, נשבע. אם יהיה, עכשיו באים כאן כל מיני סיפורים כל יום. רבותיי, בין אשרי לזה, בין אשרי לאיזשהו מזמור שיר, או בזמן, מתי שאתה רוצה באים, כל הזמן מופיעים לכם כתוב באמצע ה-18. לא מופיע, בכל אופן. עוד מזעזעים שמתרחשים מסביב. קשה מאוד. לב בי לא יכאב. לא יכול להיות דבר כזה. שאישה צעירה תראה את בעלה, שבעל צעיר יראה את אשתו. אף לא מול העיניים, אף לא מהחיים, אפילו לחיים. הכל נהרס, הכל נשבר, חוזר הביתה. אני אספר לכם סיפור אישי פעם אחת. למדתי עם חבוס, הרב חבר ילדות שלי, ממש בגיל 4. שהוא היה בנהר שלום, למדתי איתו לפני 20 ומשהו שנים, 4, 5, ידעון לא להם, בואו, כבר ידעון. ממתק מאוד את הלימוד שלך, למדתי אותו אצלו בבית, היינו יושבים, זה הכל עם ירושלים. ראיתי אצלו ספר שנקרא כף הכלא, מסתובב אתם מכירים אותו. בכלל מכירים אותו, מכירים? על השואה. הוא מספר על השואה. על יהודים שם, יחזקאל הרפנס שמו, כתב את הספר הזה. זה ספר, לדעתי, אחד המרטיטי לב יותר, ממש זה הזמן ללמוד לקרוא אותו. עכשיו, 9 באב, בין המצרים, לא צריך לקרוא את המצטער 9 באב. הוא מספר, אחד הימים זה היה בתמוז, לא זוכר בדיוק איזה יום זה היה, אני חוזר, ואני קראתי אותו בנסיעות הלוך חזור. אני קורא את הספר הזה, הוא אומר שהוא היה מחנה כל כך קשה, משהו כזה, שקראו לו מצעלה, איטלקי, אני יודע מה, עבדו שם בקריאה, המחנה היה כל כך קשה, שמ-500 האנשים שעבדו שם נשארו רק 3. אין מי שידבר על המחנה ברוב שהיה קשה. הוא זכה כי היה עובד כל כך טוב, שבגלל שכשהוא היה חולה שלחו אותו לאושוויץ, לבית החולים, הוא אומר, זה היה מבית ההבראה להיות באושוויץ. מי שהיה באושוויץ, יכול להבין שאושוויץ זה לא בית ההבראה, אני הייתי שם מנחם. אני לא יודע, אני הייתי באושוויץ זה לא הכי גרוע, כי אני לא מדבר מידע מקומות. לא ישמע. אז הוא מספר שיום אחד בבוקר, לפני המסדר, הבן שלו אומר לו, אבל אני לא חושב. הוא אומר לו, אבל יהרגו אותך, הוא אומר לו, אני מת בעצמי ברגע הזה. אז הוא אומר, תגיד שמע ישראל. אז הוא אומר, שמע ישראל, מת, נפטר, בידיים שלו. זה אבא ובן, שנו יחד אחד ליד שלי, אותו לא צורף, נפטר. הוא כותב את התאריך של זה, ואני אומר, זה היום. היום. הגשתי לנו, אמרתי, תפילה, אז הזכרתי, סיכרתי שני משמעותות. פתאום אני שומע, כרוז מגיע ללוויה, על אישה שנפטרה, עם 7 ילדים, אנחנו לא תשמעו, לא צריך לספר, הוא נשוי ברוך שם חדש, ומכיר את השוור שלו, הכרתי טוב, ולכם כל ידידי, כולל הרמי. היהודי הזה, מודיעים שאשתו נפטרה אחרי שהזדקחה בישראל כמה שנים. אז מה היה הסיפור? זה יכוון גם עליהם. זה הסיפור שלנו רק בהפוך. ולא כל כך. אריזה, כותב, מי שנבוא אריזה, סימן, שהתאבל בימים האלו אחר חצות. זה בדיוק עכשיו. ויבכה, כך כתוב במשנה, ויבכה כמו חצי שעה. אין לו מהתיקון חצות, גם לא בימים וגם לא בלילה. אני מכיר. הייתה לי פעם בקהילה בחדרה, שהייתי שם. רמונצ'י כזה, אז הייתה אחת שהייתה מהתיקון חצות ומהתיקון כל לילה. אני לא יודע, בסדר. ככה נועדו. אז מה?
פעם אחת הרב בן סגל הגיע לפני 23 שנים, לפני 22 שנים. אז הגענו איזה יום חיזוק, והיינו שם את אבא שלי שנה, יוצא. הוא בא לדבר שם, אז הוא אמר, טוב, לא עכשיו יהודי. לא צנע עליי, יושב על שפרה, עכשיו מספר, חצי שעה. עכשיו הוא יזכה חצי שעה. יזכה חצי שעה. על חורבן בית המקדש. ומה? אתה יודע מה יש לי פה? לא, יש לי מים. תשתף את הפרק. תדע לא לשתף. יקונן. יודע על האמת, הוא יראה לי שכשמגיעים למקומות שבהם אדם מצווה לבכות, אז אדם שלו מתקשח ונעשה קר. למה? כי באותו רגע זה מצווה. גם לא תשמח בסוכות, זה יותר קשה לשמוח. למה? כי זה מצווה. ומצוות קשה לעשות. במיוחד כאלה, במיוחד ללב. אז מה כן אפשר לעשות? המטרה בימים האלו היא להכין את הלב לתשעה באב. מה יש בימים האלה? קודם כל נבין שזה ימים. בהלכה קוראים להם ימים. קוראים ימים גם לפורים. גם לחנוכה. וגם יום, גם ט"ו באב, ט"ו בשבט, הם ימים. הם לא חגים. אבל כתוב שימים האלו עתידים להפוך להיות חגים. ימי ששון ושמחה. ננסה להבין את זה. ונגיד כאן, כתוב, גם ברוקח כתוב, ועל זה אנחנו בעצם נפגשנו היום, כתוב בי"ז בעניין של י"ז בתמוז, כתוב, כל רודפיה השיגוה בין המצרים. בגימטריה זה יוצא הימה כ"א הימים, מי"ז בתמוז עד תשעה באב. מצאנו עוד כנגדם כ"א ימים בין ראש השנה לשנה הבאה. זה כנגד זה. כמו שיש 40 ימים ו-52 יום, אנחנו נמצאים עכשיו באמצע התקופה של אחרי שנגזר על אבותינו, לא להיכנס לארץ. כל קאי, עיר נשרפו, לוחות מהמצלם והחיים. וזה מה שנמצא בתמוז. שפה התורה. לא שפה התורה. וכל רודפי ההישגות. רודפי, בוא נפריד, רודפי קו. מה זה קו? יודעים שידוע שהצירוף, כל חודש יש לו צירוף אותיות, בשמות השם. זה מכוונים את זה בהשם, של ראש חודש, בשכונת במוסף. קצת, זה כוונה פשוטה, זה בכל הסיפור אפשר. כל חודש יש את הצירוף שלו בשם הוויה ושם מהקיא. אור פנימי ואור מקיף. והצירוף של השם, צירוף השם, בתמוז, הוא הפוך, יוצא קוקי. גם להיות כבב קי, יוצא קי וו, קי יוד. שם קי יוצא קי יוד, קי א'. להגיד לך שבתקופה הזאת הכל הולך הפוך על הפוך. כי ברגע שיוד קי, כל עודפי, קו, השיגו מצווה שנייה, שיגו. בחרבת המקדש, כתוב בניזוקין בירושלמי, שחשבו החכמים לאסור ככה, יש שם רשימה כזאת, מה חשבו לאסור? בסוף הם הבינו שהוא לא יחזיק מעמד. כמה שתגזור יותר, זה נכון שכך הם הרגישו באותו רגע. זה מה שצריך לעשות. אדם עושה עכשיו, הוא מבין, פתאום הוא קולט שיש דבר כזה הלכה, והוא מתחיל להחמיר חומות. חומס וחומס, חומס, חומס. בסוף מאוד חומס, חמור. ולא נשאר בן אדם. הלב איננו, הוא רק כל הזמן עסוק. אם הוא בדיוק היה בכזית, ואם בדיוק הוא היה בשבריר שנייה של רבי יוסי, שנחתך הרגע של ערבית, כך כתוב, רבי יוסי אומר, כמו שנחתך טיפת דם על סכין, זה הזמן שהוא מתחיל בין השמשות. שם השקיעה. איזו שקיעה? שם. מה מכינים? מה זה עודפיה? מה זה יסיגור?
את צריך לרדוף השיג החלק שלה. אנחנו נמצאים ב7 שבועות, ב10 שבועות, שמתחילים השבוע זה, זה המתאמן. ויש עמדה שאתה צריך ללכת, אני מצטער, אבל אני לא יודע להכניס מה קודם. אנחנו נמצאים במקום שבו אנחנו רוצים להפוך את ה-K-ו', K-י' להיות K-ו', K. זה המטרה שלנו. אנחנו רוצים לעשות שהשם יהיה ישר, שיהיה מיוסד, ושיהיה במקום ויהיה נוכח. לא נוכחות, הוא נוכח. אנחנו ניתן לו נוכחות פה בעולם הזה. זה כל עניין הייחודים. זה כל עניין הכוונות. זה כל עניין החיים שלנו. תמיד מצב שבו נייחד את שמו בדבקות כזאת ששמו יהיה נוכח בעולם של כל המציאות שלנו. אנחנו מתחילים 10 שבועות. 10 שבועות האלה, כדור הכל 10 ספירות. 10 הנהגות של המשפט, אז יש לנו שבת דנחמת, זה כולם יודעים, פשוט. נחמו, שמחים כל הדרך. יש לנו עד ראש חודש, עד ראש השנה. אחר כך מתחילים מהלך חדש של העולם, דיברנו על מקרה המלכים, זה קורה מי"ז באלול. עד אז בעצם מת אב ונאסף אלול, נאסף אב ומת אלול, והשנה הלכה. אבל זה התחלה. אי אפשר גאולה בלי חורבן. לא יכול, אין מצב בעולם שבו יכול להיות סדר חדש בלי שיתפרק סדר ישן. אז יכול לא למצוא חן בינינו, אבל סדר ישן חייב ללכת. ידוע שההלכות שנגעו בימי משיח הם לא יהיו באותה מתכונת כמו שהם היו בימים עברו. שום דבר לא יהיה אותו דבר, יש סדר חדש. לא שיהיו הלכות חדשות, הלכות תישארנו אותה דבר. רק הקיום שלהם, הימים האלה הפכו להיות ימי שמחה. לדוגמה, מה חסר לנו בעולם בית המקדש? חסר לנו משיח. מה עוד חסר? מתחילת המתים. יש לנו 3 חגים, הנה שמתחדשים. זה המתים, זה לא בדיוק 9 באב. 10 בטבת. 10 בטבת מתחילתים, בשמיים יבוא משיח חודש. מסתום זה יהיה החג של המשיח. 17 בתמוז, אובקי העיר, שפה התורה, להביא התחילת המתים. נגזר על בתנו שלא יכנסו לארץ. מתו. אולי זה יהיה, זה עוד 9 באב בניין המקדש, והוא יהיה תחילת המתים, לא יודע להגיד לכם, לא נביא ולא בן נביא. אבל אני מריח, כיוון שעכשיו כבר מרגישים שהמשיח נמצא, וההופעה שלו עניין של זמן, לא רע. רואים את זה כבר בעין. כל מה שכתוב בפסקי כהנא, בסנהדרין, בסויטה, בסוף. בכל המדרשים שנוגעים לענייני משיח. כתוב שצרה וצוקה תהיה במיוחד לימדי התורה. עכשיו מה שקורה כרגע, זה עוד לא סוף הדרך, אני מקווה שלא יהיה קשה יותר. אני מקווה שזה יבוא בטוב. המקום שצייר אומר, שיהיה ברחמים. וכזה שולחן הציון, פסיק ברחמים. בשולחן הציון אתה תבוא ודאי. שיהיה ברחמים, שמייצר מגיעים מילימי תמונות. חבלי משיח הוא משלוש שעות. נגמור את זה. אבל הצוקה והמועקה שיש לבני תורה בימינו, דבר שלא בכלל אי אפשר להבין אותו. מתחיל. כבר אנחנו לא נכנס לרשימה. לא פוליטיקה מה שבאמת. אני אומר שזה הוכחה. כי מה שכתוב בתורה ובמדרשים חייב שיהיה. אנחנו חיים כדי שזה יתקיים, לא כדי שיהיה לנו תמורה אישית לנו, שיסדרו לנו מעונות, יש לנו 8,000 במקום זה שחפכו את הגרושים שהיו קצבאות. לא. התורה חייבת להתקיים. וכתוב שהם יהיו לקץ הימים. דניאל כתוב, קץ הימים. אתה חי בבית המקדש ואתה רואה את הכהנים עומדים ונושאים כפיים. אתה רואה את הכהנים עובדים. איך מדליקים אש על המזבח. בראשונה. אפשר שזר יבוא ויקטיר. אם היה אפשר להדליק במפוח מרחוק את האש על המזבח, גם זר יכול לעשות את זה. לא, רק בני אהרון יעשו את זה. כתוב. בני אהרון, הם מדליקים את האש. הם מעלים את הקומות. לא, זר לא יכול לעשות, הוא יהיה חייב. ללמוד את המסכתות האלה, אתה נמצא את המקדש. זה מה שקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. תבין איפה אתה עומד. אם אתה לומד יום, אתה מביא עכשיו, לומד שהסוגיה להתפלפל, תחמצת את העיקר. פה מבקשים לך לב, תתחבר לקדוש ברוך הוא. עכשיו, התחלתם עכשיו, היום קראת, נכון? היית מוסיום?
הסיום היה אתמול, אבל התחלתי גם משם. לא יעשינו את זה, מזל טוב לכם. על התזכור סרט פרשת. למעשה רוב האברכים מסיימים ביום ראשון. לא יודע. הסעודה הייתה אתמול, אבל... הרב סיים אתמול, ואיתו עשו את הסיום, אבל למעשה רוב האברכים מסיימים ביום ראשון. בסדר, יש לכם כמה שיעורים בנושא. מתחילים... פסוחים. פסוחים, תמיד נשחט. כל קורבנות. עכשיו אתם לומדים, הולכים להיות פסוחים. או ל-14. איזה 14? יד להשם. ומלא קורבנות כל הזמן שם. שמת קורבנות, אתה בית המקדש. כיתות מעל, כיתות של יהודים נכנסים להקריב קורבן פסח. אם היינו יכולים עכשיו להקריב קורבן ראש, אבל בגרותי הלוי כל יום קורבן ראש. כל יום. אני שם גם זמן סיימתי בסרט קייסוס. 2 למדתי אותה. אני אומר לכם, אני בחיים לא למדתי בסרט כל כך הרבה זמן, ובסך הכל 28 מידת לב. המון זמן. מסכת קשה ביותר, ומאוד מכילה. עם ציורים יפהפיים של הקודש. כשאתה נמצא בציור, אז רגע אחד קח את עצמך הצידה, שב בצד, שב על הרצפה, ראש, ותקונן על זה שעבד בית תפארתנו. עבד בית תפארתנו. יקבצו ושימו בני יעקב כולכם, קראו לבבכם ועל בגדיכם, כי בפשעיכם שלך עמכם, ותנו כבוד להשם אלוקיכם. בגללי לא נבנה בית המקדש עכשיו, השנה, ב-500 שנה, ב-50 שנה האחרונות, בגלל שהשמעה מתגלגלת שלי, בגללה. הנינו, עתנו לך, השם אלוקינו, שוב למען עבדיך. על מה אנחנו מדברים פה? חישבתי ימים, הייתי גזרת, רגע אחד היה אברך בכולל, 4 ילדים, חומת בקהילה, היה לו כל מיני תפקידים בכולל. עטרת תפארת, אשתו, סדרה לו הכל, הוא בא הביתה מלך, הוא יכול היה לעבוד את השם, 3 סדרים, הכל מסודר, מה גם מקום שם כסף. טבעתי בבוגי ומצולה. החיים, תפריט מה שנקרא, הלכו לגמרי. לנו גם. כי כל רגע שלא נבנה בית המקדש, אין לנו ציץ, אין לנו קורבן תמיד. אין לנו אפשרות להביא קורבן אוילה. נולד ילד, אין אפשר להביא קורבן ילדת. אין אפשר להביא כלום. אין קורבנות. על זה צריך שהדמעות ישפריצו מתוך העיניים בכאב נורא. אבל איך מגיעים לזה? להתבונן. אנחנו חיים בכזאת מבוצע. כל הזמן צריך להספיק. כל הזמן צריך לרוץ. חפץ חיים יש לו מהלך. חפב את זה בעבד חסר. כל אחד צריך שיהיה לו פינה שבה הוא מתבודד. שעה ביום הוא כותב. חפץ חיים שבאו להטרים אותו על כסף זמן להגיע לילד שתקן איזה בחור אחד שהולך למות, הוא היה מוכן לתת דקה. 2 דקה. אמרו לו כל כך מעט, הוא אומר מה זה. אבל פה הוא אומר, שעה ביום הוא מתבודד. שעה להתבודד ביום. תשאל אותי, יש לך זמן שעה ביום לשבת להתבודד? אתה הולך מפה, ילדים בבית, אתה מתספיק לנו חצי שעה, מצב יהיה נהדר. אתה תוך איזה לסדר את העניינים. יוצאים מהגן, נכניס לגן, וזה אתה יושב פה עכשיו בסירות נפש. שומע אותי מדבר על לקחת שעה. תגיד אולי כשאני אהיה בן 70, גם בגיל 70, לא יהיה לך את הזמן הזה. למה? כי נגזר עליך שאתה בן תורה, אתה תרוץ מישיבה לישיבה. כאן בעולם. אבל זו ריצה טובה. זו ריצה אין אוויר כבר. אתה רוצה עוד להספיק, עוד סוגיה, עוד שמיעה. משנה, בדרך, אני באוטובוס, משנה תהילי, מה שיהיה. כולם פה. למה? למה אתם רצים? עכשיו פה אומרים לך, חלק מנקודת השם שלך, תתבונן. תסתכל רגע על ההפסד. אותו אברך מאלעד, הוא יכול היה לראות את ההפסד, את אשתו, הוא יכול היה לראות את ההפסד. הוא חי אותו. איך אפשר? הוא חי אותו. ומה הצער של אבא?
שרואה את הבנים שלו מתנהגים ככה. ואיפה הם נמצאים? אחינו היקרים, שהלכו לאיבוד, נידחים בארץ אשור, העובדים בארץ אשור, נידחים בארץ מצרים. הפוך? לא. מה זה עובדים בארץ אשור? אשור, השפה שלו לא נגללה בגלל בבל. הוא היחיד שהמשיך לדבר את שפת הקודש. יש עדיין אשורים בעולם. מדברים אסיריאנית. באמריקה יש 150-200 אלף, בניו יורק הם נראים, יש להם קהילות. הם כותבים עוד מכתב של חמורבי שם, מכתב ההתייתות. יש להם את השפה שלהם, את המנהגים שלהם. ואולי גם עובדה זרה, אני לא יודע כדי כך, אבל יש להם, השפה שלהם לא נגללה. אז הם זכו שכל דבר שיכול לעשות בשפת הקודש, הוא מצליח בעולם בגדול, יש כל מיני הוכחות לזה. כל מיני דברים שגויים לוקחים מהתנ"ך, מציעים לעסקים שלהם, שמות העסקים האלה מצליחים, כי זה נוגע בקודש. ומי זה הנידחים בארץ מצרים? אלה שהולכים לאיבוד, הגענו. השיער עד המותניים, השיער של האלה מבולח, והתחילו ללכת עכשיו. אני לא יוצא מהעיר עכשיו, בדרך לכאן, מה שאני ראיתי, מה שרציתי לא לראות וסזתי את העיניים, לא האמנתי שהולכים כמו פעם הולכים לים ככה. היום זה במעבר חצייה. אתה במעבר חצייה, פתאום. אבל אתה צרוב. זה נורא והיום. צריך להתפלל שיוצאים מהבית? לא צריך טלפונים בשביל זה כבר. הכל בחוץ. לאן הגענו? כתובות קעקע. לא תיתן כתובות קעקע לבשרך. שרטת. מה אנשים עושים סרטים קצת? נורא. על זה לבכות. כמוהם, יש אדישות. הקרירות. אז תיקח זמן ותהיה התבוננות, לדעת מה הפסדת. עכשיו, למה סיפרת להם את הסיפור הזה? כדי להמחיש לכם שהחשבון שלא יקרה לאף אחד שהוא מסוים פה. יותר טוב, שאני אחיה את כל חיי בנעימים, ובגיל מבוגר אחרי 120, שקל יותר עם עיניים למעלה, להגיד שמע ישראל ובטל בעולם, שיהיה ביום שישי, תגמרו אותי במינכן, אחרי מלחמת דרילה, ורשע גנדה. זאת השם, פשוט. הלוואי. אני יכול להגיד לכם... תוכניה כבר יש. יש כבר תוכניה, אתה אומר. תוכניה. פרטיטורה, לפי הקום... לא, למה אני אומר לכם את זה? אני אגיד לכם מה יעשה הרב. הרב שלי יצא, הרב קרשיץ, מה אמר? פעם אמרתי לו, הלוואי שאני אתפטר בעונה לפני מלחמת דרילה, שאומר לי, תתפלל על זה. לא, למה הרב אומר את זה ככה? הוא אומר, כי גם אני מתפלל. הוא נפטר בערב שעה 10 בבוקר. קבעו אותו ב2:30. אז הזמן הכי טוב להיפטר אומרים שמי שנפטר, זה כתוב בזוהר, סליחה, כתוב בזוהר, שמי שנפטר אחרי חצות, יום שישי, בערב שבת, אז הוא נכנס, אז אין לו חיבות הקבר. אני מאמין שיש כאלה שצריכים לקבל כזה חיבות הקבר, אולי בין משהו. אני לא יודע. אבל אני לא יודע, כל אחד שזה... אני אומר שאנשים שיש להם שכל של ברי דעת תורה. דעת תורה, לא אנשים שהם סתומים. סתומים זה לא שהם אנשים טיפשים, הם פשוט לא ברי דעת, סתומים. לא נפתחו, לא פרשו אותם, כמו בקינים. כן? לא פרשו עדיין אנשים, מה הכיוון שלהם? אז כך מדובר, שזה מצב טוב, זמן טוב ללכת לישון, ללכת דמות, כן? זה קרה. שווה להתפלל גם אנשים צעירים, שווה להתפלל גם להינצל מגמל מחד המשיח, מ3 שעות, כי זה קורה מול העיניים. אתה לא יודע מתי זה יקרה. בימים יהיה מאוד קשה, זה ממש קרוב, להתפלל על זה, כי רק תפילה מושיעה פה. מה שאתה מתפלל, אם זה בא מלב זך ונקי ורוצה, מתקיימת. להתפלל להינצל מגימנים והיפולנות ומחבלי משיח ומ3 שעות, שימו לכם בראש. גימלים והיפולנות, חבלי משיח מ3 שעות. להתפלל על זה. איך? 3 שעות האחרונות, לפני שמופיע המושיע הגואל, ונעשה שקט על הנשמה, ו3 שעות הכי מפחידות בעולם. כל המדרשים מדברים בזה, זה מופיע
בשביל זה אומרים בו שענו 3 שעות. זה לא מדובר, מופיע במדרשים, בפסיקתא ודאי, במעשה הגדול של מעשה השם. הכל, כל מקום שיש בדבר משיח, דבר שיש 3 שעות של פחד. לכן אנחנו אומרים לפני יהיו אצלנו ביפיע, השני בתפילה, אחרי יהיו אצלנו. סליחה, לפני, אומרים את הפסוק של שמי, הפסוק של השם שלי, מי שאומר כדאי, ואם לא, אז שיצא מהשם הפסוק שלו, ויגיד אותו, כי באים לאנשים שכחו איך קוראים להם, ברוב פחד. הרב שפירא פעם הגדיר, איך יראה 3 שעות? אתה עומד לפני קיר, אתה לא יכול ללכת לשום מקום. מימין, אין לה ללכת לשום מקום. שמאל, אין ללכת לשום מקום. באחורה אי אפשר. אתה לא יכול כלום לעשות רק להרים עיניים לאבא שבשמיים להגיד, אבא, זהו, אבא לי, זה הכול. תשאיר אותה. אבל בוא, אני יודע אנשים יהודים יזכרו להגיד, או יזכו להגיד. אבא, הפחד, אני עבר פה פחד פעם אחת. הפחד הוא משתק. הפחד הוא נוראי. אנשים באים יושבים עכשיו להתחיל שיעור. הוא מפחד, הוא לא יודע מה הוא יגיד בכלל. עכשיו אם לא סיימת בשמיים, השם שפתק יתפח, ויגיד תדבר. יגיד לו מה שחטא מהפרדה רעה. נעשה ונצליח, השם השם, נעשה ונצליח. לא יצא לו כלום. באותו רגע אפילו זה הוא לא יוכל להגיד, לכן הוא את השם. אז זה בסגולה שהוא יזכור את שמו, שהשטן יבוא להחטיא אותו באותו רגע, תחטא. כי השטן יהיה לו כוח לא נורמלי באותו רגע. לבוא להגיד לו תחטא. המחשבה הייתה גרוע מכל דבר אחר. לבוא לאיזה מחשבת זדון, ועוד רגע הכל נגמר. אז הוא יכול ללכת או לפה או לפה. זה נשמה שלו. זה או. זה ברגע. עבד כל החיים, עבד, זה יכול ללכת לאיבוד. צריך לשאול אותו. אני רוצה להגדיר כאן עוד פעם. הייתי כחלה בתוך הפריון. ראיתי את אשתי. הכל היה בסדר. ענן יומם על בכל הציון היה תמיד ענן. הושלחתי לחוץ כי אני באביון. אני אכנס לזה מתוך התבוננות. לא חייב לשבת על השרפרף ועל הארץ. עדיף, כי תתקיים הלכה. יכול לשבת בכהן להגיד סליחה, אבל לא אפילו לי רגע. אני רוצה עכשיו להסתכל על זה. אשתי חיה ברוך השם. אבל בואי נחשוב רגע, ואני לא אצא את הציור הזה עליה, כי מחשבה מועדת. מחשבה גם מקיימת, אפשר להביא תורה במחשבה. אפשר גם להרוג בן אדם במחשבה. צריך להזמין אותו. אבל צריך לחשוב, אם היה קורה לי אסון גדול מנוח, מה היה הכי אסון הזה שיכול להיות? אז אם אתה אומר, חורבן בית המקדש, אני אגיד לך, בסדר, יש עוד אסון, בסדר, כל הזמן אתה עסוק בזה? כן, כל הזמן אני עסוק בזה. כל רגע שאני אומר, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אני עסוק בזה. כי מה עשיתי? אני מעלה את עבודת השם שלי למעלה במוגדות המתוקנת. למה אני עושה את זה? בשביל לבוא לבית המקדש. זה אני אגיד לי נשמת, ידידי ורעי, חרוס חיים נייר שנפטר לפני שבועיים, שהוא גילה לי את הסיפור הזה לפני כמה עשרות שנים. הוא שמע אותו בהספד בקריית ים, מהרב של קריית ים דאז, לא יודע מזה. הוא סיפר לי ואז, שמעתי משם, הגעתי אצלו, מאוד שמחתי את זה. זה בברוך דף ה'. חיים בן יהודה. מה? הגיעה ראשונה. אז אמרת, אומר לו, פעם שנייה, איך קוראים למשיח? הוא מנחם, מה שם אביו, מנחם בן חזקיה. איפה הוא גר? בית לחם יהודה. עמד מחר מיד את המחרשה והפרה, כך קנה בגדי ילדים, התחיל לסובב בעיר ובכפר כדי לקיים את עצמו בדרך, הגיע לבית לחם יהודה, והוא מוכר עם בגדי ילדים, ואז הוא שומע, אנשים אומרות, אמא של מנחם, בואי תקני גם את בגדים קצת לילד, שיחנק. נולד בזמן שבית המקדש היה נחרב. זה היה כמה חודשים אחרי כן, אנשים היו צריך להבין מה הלך פה בארץ. אנשים היו במקום של... אי אפשר להגיד קינה ונהי, אי אפשר להגיד אבל. זה לא שמת לו אבא או אמא או אח או ילד. בית המקדש זה יותר מזה בהרבה. אבל איך אני יכול להתחבר מזה? דרך הכאב של אובדן. ולא שנהיה לנו אובדן. אם לי אובדן, להזדהות עם האובדן של השני, של ההוא נאלד. להבין מה נחרב לו עולמו, נחרב עליי עולמי פי מיליון. אז פי מיליון זה אנחנו לא יכולים להבין, אז פי 500. זה לא יותר קרוב. נחרב את המקדש.
אז הוא אומר לה, תבואי. הוא אומר לי, אין לי כסף. זאת אומרת, לא אין לי כסף. אמרת, תשלמי לי פעם אחרת. אחרי 3 חודשים הוא חוזר לשם, שואל אותה, איך הבגדים של תנחם? וזה ברגע שהלבשתי לו את הבגדים האלה שנתת לי בקפה, באה הרוח וסייסעה אותו מידי, שואלת הגמרא, מתי יחזור? אומרת הגמרא, זה המשיח. מנחם בן חזקיה. עוד סיפור. אבא אחד, היה עם הבן שלו במחנה ריכוז. ואבא חסך איזה פרוסת לחם, שנתנו לו בערב, שלא נתנו אותה מחר. שלא כוח, בבוקר הוא קם. והפרוסה נעלמה. אתם מבינים מה זה להיות מחנה ריכוז עם פרוסת לחם, מתחת לחם. הסמכות הזה שיש לך שם כרגע במקרה הטוב. פרוסה איננה. הוא לא אכל אותה אתמול, אז את ה-120 קלוריות שהוא צריך לקבל בשביל עבודת אתמול, אין לו. ו-120 קלוריות שהוא רוצה להיום, גם אין לו. אנחנו אומרים 120 קלוריות, כי אם המרגרינה זה 40 גרם, אולי יש לו 140 קלוריות. אין לו. אנחנו בודקים מאחור כמה קלוריות יש, לא להגזים שלא יהיה יותר מדי, שלא נעבור 2,500 קלוריות ליום, שלא נשמיד. והוא, היה לו, זה הצעה של אבא, כי הוא הבין, אי אפשר לא להבין, שמי ששכר לו את הפרוסת לחם מהבן שלו שהיה רעב. אבל זה מחנה ריכוז. אז הוא היה מוכן אפילו לו את הפרוסה האחרונה, אבל ברצונו. אבל כשזה בא ולוקחים לו את זה על אף רצונו, זה לא טוב. הוא מת מצער. הוא מהמקום, הלבין ומת מצער. שהבן שלו יכול היה לגנוב לו את פרוסת הלחם האחרונה שלו. אני אשאל אתכם משהו שאלה, הבנו את הצער, אבל בואו נדע שקצת. אם מתייחסים לאחורי חולים יום. ועכשיו אולי ננסה להבין את הצער של אבא שלנו בשמיים. על זה שנותן לנו כל כך הרבה פרוסות לחם מיוחד בדבש לחם עד מותנים, אני יודע מה עושים שם. כל השפע והמכוניות והדירות והמשכנתאות וזה, והכל, איפה הייתה פריחה כזאת של תורה. ואנחנו לוקחים את פרוסת הלחם. ולא מחזירים שום דבר, לא 120. אני לא יודע עכשיו בשביל. בני ישראל, ברור, לא 120, לא תורמים, לא מקווים. אומרים לקראת המזון, אומרים, תיאת ידיים, לא מקווים. לוקחים, עושים ביס, לא מעניין אותם, לא מצליחים לנוסף. לחם לא מספטים, לוקחים אותם. איזה צער יש לאבא, לא דבר כזה. אני אומר לך, כל עודפי הייצוג בנצרים, בימים האלה. עודפי כה, יוד קי זה, היוד קי שוב. יוד קי בשם, זה חלק הבא ואימה שדיברנו עליהם, זה עולם האצילות ועולם הבריאה. שהם העולמות הניסיים, בין בטבע ובין בעל הטבע. וו' קי זה עולמות זרע אנפין ומקלט, זה הכל של עבודת היצירה, והעשייה שהם פה נמצאים אצלנו, עולם המלאכים, עולם היצירה. אנחנו עובדים בעולם העשייה, בעולם היצירה. מי שרוצה להשיג את הניסיים, את עולם, את המחשבה העליונה, ולהידבק בקדוש ברוך הוא ירדוף וישיג את זה בתקופה הזאת. למה? 3 שבועות האלו הם 3 שבועות של נס ופלא. הם השבועות הכי גבוהים בשנה מבחינה רוחנית. בגלל שהם כל כך גבוהים מבחינה רוחנית, בגלל זה הם חבויים, האור שלהם חבוי. האור שיש בשבועות האלה הוא יותר גבוה מהאור שיש בימים הכי גבוהים בשנה. יותר גבוה מפסח, יותר גבוה משבת. זה מקביל לכל המועד, כל יום. כל עודפיה בשביל, אבל להבין את זה, צריך להתייחד עם הקדוש ברוך הוא בכאב שלו, להתייחד עם הצער על חורבן בית המקדש. אנחנו לא נוכל להשיג את זה בלי לדעת להבין שהאור כאן חבוי במקומות כל כך גבוהים שאנחנו לא מסוגלים להשיג אותם, אפשר להשיג אותם דרך הכאב והצער על דברים שאנחנו קשה לנו להתייחסים לנו, בדור שלנו. לא לכם היה יותר קל. כי בנהם היה להם יותר קשה. לנו הכל טוב, קשה לאדם שיושב ויש לו קופה בצד של, לא משנה, יש לו דירה, אפילו על משכנתה, שווה 2 מיליון שקל, הוא עשיר. אז יש לו משכנתה 1,500,000, סתם נגיד, כן? ב-500,000 שקל יש יותר מ-200 מזוז.
הוא לא עני. יש לו לקנות טלית חדשה, כיפה חדשה. הוא לא פה אמא של רבי טרפון שנותנת את הסנפת שלה. לא יבוא עכשיו. דברים גבוהים. זה אור עמוק. איך משיגים אותו? תלמדו, תציצו בסרטות שלנו. סתם ככה, קח איזשהו מסכת שמדבר בבית המדרש, קורבנות. קח משפט, תתבונן בו, אל תלך רחוק. שיהיה ציור של הכהנים. מה שנוגע ככה. אתם תפתחו את התלמוד נשכח. תקראו קצת. זה היה בבית המקדש, ולהבין, נסו לצייר את הציור, ולהבין את ההפסד. בתוך ההפסד הזה, לבוא, לא מזיק, להגיד לא מזיק, להגיד תיקון חצות, גם בלילה, גם בלילה. אולי זה יראה לכם מצחיק, מה אני כזה, לא מבין, כזה סוף לגע פה. רבע לאחת, יושבים פה בחדר השני, כן, תבינו נעגונים, ותפתחו, תבינו תיקון אחר, לוקח 5 דקות. מתוך שלא לשמוע, יבוא לשמוע. לא לכם בניסיון. אתם להגיד את זה, לא מתחברים. לא מתחברים. אני מתחבר לתפילה בכיתה ג' אבל הוא מתפלל. החסיד אחד שבא, הרב אמר לו, השבר שלי לא מתפלל, הוא אמר לא יכול להיות. אני מכיר אותו צדיק. בסוף הוא רואה את החסיד, הוא אמר, תגיד, אתה מתפלל? הוא אמר לו, אתה לא מתפלל. הוא אומר, כי אני לא מכוון, השבר שלי לא מכוון, לא יודע כלום. אז הוא אמר לו, תפילה אחת לא התפללת 0, ולידה אחת 0, בסוף לך מיליון תפילות אחד. אחד כוונת, אז הפוך כל המיליון, הפכו להיות כוונה אחת. ככה זה גם פה, בעבודת השם. אתה לא הכוונת בהתחלה, עשית דבר בלי כוונה, עזוב, אז לא כיוונת. לא כיוונת, אתה רוצה שכבר כוונת כוונת הרשש בזה. כוונת הרשש סתם מפריע דרך אגב בתיקון חצות. סליחה שאני אומר את זה ככה. אני אומר לכם פה, שמים הכל בצד. מה תיקון חצות? תקרת הקינות. בדרך כלל בסידורים של פשט. מבין את 5 קינות הנוספות להמשך. כשמכניסים את תיקון רחל, אומרים אותם שם, והדבר הזה הופך להיות מתק, מה שקראתי לך כמה שעות משם. להוציא מיהודי דמעה היום, כמו להוציא מאיזשהו שיר ענק, סכום שהוא עשירית ההכנסה שלו. שהוא לא שיר. תסביך אותו. הם בגלל מאשר. תמיד תכלס, כן? מבין? זה לא פעם אחת. הרי דיסקין, הוא מבקש מן צדקה, אז הוא אמר לו, תלך לשם, אמרו, ביזה בריסקר. אז הוא אמר לו, מה אתה מדבר? הוא, אמר, ממנו קשה להוציא כסף, כי הוא יודע כל הגוש שלו. אני קל אצלי, אני לא יודע כאלה חשבונות ככה. זה לא חוכמה, אין שכר אצלי. נותן בקלות. זה שהוא נותן בקשה, יש לו שכר. זה שמוציא דמעה בקשה, יש לו שכר. אז זה הקצה המזלג. 10 שבועות, עכשיו 3 שבועות, של האור הכי גדול. מהו אם ככה האור הכי גדול שיש בכלל? בכל 3 שבועות האלה. תגידו אתם. איך? שעה באב. שעה באב. יושבים. מסגנים, סוגרים את החיים. האוויר שיש באולמות הוא נוראי. זה יותר גרוע יכול להיות מקרואלון, אי אפשר להגיד דבר כזה. אבל בוא נגיד, זה יכול להזכיר רפתות. קשה. ואומרים, יושבים שם, עם קינות, וכואב הגב, זה לא נוח. מתחברים בקינות, והדעת רצה, כמובן מילה מחזיק דעת, 2 דקות, עוד פעם כזה, עוד קינה, עוד קינה. וכל הזמן זה תוכן אותך, אתה רוצה להגיד, מאיפה תוציא דמעה? אז תשמע, לא הולך לך לגמור, תעצור רגע, תעשה גבולנו. קח איזה משפט אחד, תתחבר איתו, ואל תפסיד קינה או 2. זה לא תפילת 18 שאתה הפסדת דעת, אמרת תפילה. זה קינות. בשביל לקנות, כדי לעשות קינות צריך לקונן. בשביל לבכות צריך להתחבר. להתחבר צריך לב. פה מי שמבקש מאיתנו, שנשתתף איתו, אוי לי שהחרבתי את ביתי. יוצאת שהגה מהאריה ברוך חזקאל. אוי לי שהחרבתי את ביתי. ואוי לבניי שגלו בין העמים. אנחנו בגלות פה בין העמים, כן, במידה מסוימת. אבל זה כבר עבר. בעצם כבר. בוא נעצור, כדי שלא יהיה לכם מאוחר מדי. אולי בלי נדר, אם נוכל לעשות בשבוע הבא עוד משהו לפני קצת, תראה 9 באב, אז בלי נדר, בלי נדר, אני יודע. זה קשה להגיע, אבל מאוד, אני יכול לומר שכשאני בא, מאוד נעים לתת לכם את השיעורים האלה. אני יודע שאני מחסיר מכם אולי קצת ידע,
לא יודע כמה הוא חשוב, פחות או יותר, אבל מה שבטוח זה שהעונג שלי הוא גדול. לתת לכם את השיעורים האלה.